הוא יעשה ככה, כל מה שהוא יכול. בשביל שתרדו לו מהווריד. בשביל שתרדו לו מהווריד, ולא רק זה, גם כדי לצמצם עלויות שלו. בדיוק. אפילו אחרי שהוא סיים לבנות, ובתקופת הבדק שלו, וזה נכון גם למחיר למשתכן, זה נכון לכל דבר. הרי יש שנתיים מהיום קבלת של הדירה. שנה יש שנת בדק, אחרי זה יש שנות אחריות. כמה שנות אחריות? זה מחולק לפי נושאים. אוקיי. נניח לצורך הדוגמה, אם יש לי סדקים בבניין, אז יש לי 7 שנות אחריות. ההבדל בין בדק לאחריות זה הנטל. אם זה שנת הבדק, אני לא צריכה להוכיח כלום. אני מספיק שאני מתקשרת לקבלן, אומרת לקבלן, בוא, יש לי נזילה בשירותים, יש לי נזילה בזה, הקבלן מחויב בתוך שנת הבדק לבוא ולטפל לי בנזילה. נכון, נגמר שנת הבדק. חלפה השנה, עכשיו יש תקופות אחריות. לא עברו שנתיים נניח, לצורך העניין. אז כשאני פונה לקבלן ואומרת לו, שומע, יש נזילה, תבוא ותטפל, הוא יגיד לי, אוקיי, בואי תוכיחי לי שזה טעות שלי, כליקוי של קבלן, ולא טעות שלך כי זרקת מגבונים ועשית סתימה בשירותים. בסדר? ועכשיו את מבינה כמה צריך שיהיה עורך דין מעורב בתוך הדבר הזה, כי אנשים אפילו לא יודעים שיש להם תקופת אחריות.